אז, ברוכים הבאים ל-Let's Play של גיימפוד, גיימפד. אני דן זרמן ואיתי, אנחנו עושים את זה גם ב-Let's Play. אני דני, היי. היי דני. טוב. רגע, אז אתה אומר שאין עריכה, נכון? אין עריכה. יופי, אז איזים. עכשיו אפשר להתחיל. אוקיי. אז מה שקרה זה ככה, אנחנו הרבה זמן רצינו להקליט עוד סרטון Let's Play, מאז שהקלטתי עם אופר את הסרטון Let's Play על The Swapper לפני, אין לי מושג כמה חודשים זה היה. והיו לנו המון בעיות טכניות עם הקלטה של הסרטונים האלה ברימוט. כמו שאתם יכולים לראות לפי הפס חלון למעלה, עדיין יש לנו קצת בעיות טכניות ואנחנו עדיין מנסים להבין בדיוק איך לעשות את זה. זה לא באג, זה פיצ'ר. זה לא באג, זה פיצ'ר. אבל רצינו מאוד להקליט, אני רציתי מאוד ואני מכרחתי את דני במשך כמה שבועות שהעדיף להתעסק בדברים כמו להתחתן. אני גם ממש רציתי, פשוט לא בזמנים הלא קשורים שאתה מציע את זה. אני מתחתן, אני מתחתן, אני לא יכול בזמן החופה. אז מאז שיצא FTL Advanced Edition, מאוד רצינו להקליט Let's Play על ה-Advanced Edition, ועכשיו סוף סוף יצא לנו, וזה מסתדר מצוין, כי גם אני חבר באיזה קבוצת פייסבוק שהיא כמו מועדון קריאה של משחקים, והמשחק של החודש הוא FTL. הרי! אז אני בטח אשים לינק לקבוצה הזאת בנוטס ביוטיוב של הסרטון. אז נוכל גם לשלוח להם את הסרטון, אל תשתהה דני, אין עריכה. אני מצטער, אני מחלים איך קוראים לזה? זה שאתה קצת חולה בו. צינון, קוראים לזה צינון. וואו, זה היה כושל ברמות אפיות. צינון. טוב, בסדר, הייתי עורך אותך החוצה אם היה אפשר. אז טוב, FTL, Advanced Edition, נעשה ניו גיים, רק כדי שהמסך ישתנה. כן. הרי! למי שלא מכיר או זוכר, FTL זה משחק שבו אתם שולטים בחלית כלשהי, לא בהכרח חלית הזאת, עוד שאנחנו נדבר על זה. וטסים ברחבי הגלקסיה ובורחים מהמורדים והם צריכים להגיע לסוף, ליעד, לבסיס M שלכם שבו תילחמו נגד הבוס הנורא של המורדים ובתקווה תנצחו או משהו יותר הגיוני שיקרה, תמותו מוות נוראי מוקדם יותר. אין שום היגיון בסיפור הטיפשי הזה. אתה מבלה את כל המשחק בלברוח מהבוס רק כדי שתוכל בשנייה האחרונה להסתובב ולהילחם בו לבד אחרי שהגעת לארמדה של החלליות שאמורות לעזור לך. והן פשוט מפקירות אותך, זה כזה, כזה אני נורא. חושב, אני חושב שאתה פשוט בורח מהמורדים שהם לא הבוס בשביל להביא לאנשים בסוף את המידע המודיעיני לגבי איך מנצחים את הבוס, אבל אז בעצם אתה צריך לעשות את זה לבד. קיצור, זה פשוט... כאילו, כל ה-Alliance הזה, whatever, זה bunch of slackers, כזה, עשית את כל הדרך הקצת, מה אתה רוצה, לשבת ולשתות קפה, או ללכת לבקר בחוף, על יד? לא, אתה יודע מה, אם אתה כבר עשית את כל הדרך וטרחת להתחמש, בוא נעזוב שנייה את הצי שיש לנו פה, בוא תלך לעשות את זה לבד, טוב? מאוד נחמד מצידם. כן. Bunch of assholes. כן. אז מה שקרה זה שיצא למשחק הזה, Advanced Edition, לפני חודש, כמה כבר זה? כן, משהו כמו חודש בערך. ואנחנו נפעיל את זה עכשיו. הופה, אין שום הבדל לכאורה. הרגשתם את זה? הרגשתם את ה-Advanced Edition מופעל? כן, Advanced Edition מוסיף כל מיני כלי נשק וגזע אחד של חדש חייזרים וכל מיני מערכות חדשות ואנחנו הולכים לראות בתקווה חלק מהם במהלך המשחק הקרוב. לא נעשה רנדום שיפ שבדרך כלל ככה נשחק בדרך כלל בגלל שאנחנו עם ה-Advanced Edition אז אולי נשחק עם החיית של ה-Advanced Edition, כן? יאללה. כן. אגב, אני רק רוצה להגיד שאחד מהדברים הממש מגניבים שהם עשו ב-Advanced Edition מבחינתי זה שהאנלוק של החלליות הוא עכשיו הרבה יותר אורגני. כאילו, לא רואים את זה כי כבר עשיתי אנלוק לרוב החלליות, אבל זה לא כמו שהיה פעם שאתם צריכים להשקיע איזשהו קווסט אקראי בתוך המשחק בשביל לעשות אנלוק לחללית כלשהי, ואז זה מאוד עניין של מזל, אלא אתם עושים, אם אתם מסיימים את המשחק עם החללית הזאת, אז אתם עושים אנלוק לחללית הזאת, ואם אתם מסיימים איתה, אתם עושים אנלוק לזאת, וכן הלאה. מי שלא מכיר את המשחק יבין ש... מה שזיימן אמר על מזל, מזל הוא פרמטר די משמעותי. זה יכול להיות החל ממזל באירועים שבכלל תקבלו על הדרך, ומזל בתוצאות של אותם בחירות שתעשו באותם אירועים. אז כן. יש אנשים שחושבים שזה לא הוגן, כי לפעמים המזל יכול ממש להיות נחמד אליך או לא נחמד אליך, אבל אתם תראו שעדיין גם כשמתחשבים במזל, זה עדיין יוצא ממש ממש מוצלח. כן, אני מאוד אוהב את זה, כאילו, הוא מכריח אותך לקחת סיכונים מחושבים, אתה מגיע לאיזשהו אזור ואתה יודע שאם יש לך סיכוי של 50% לקבל משאבים, אם אתה תרד לכוכב הזה, אבל יש סיכוי של 50% שתאחל על ידי Space Spiders. כן. מה עושים? מה עושים? I never go for the Space Spiders, המחיר של לאבד איש על החללית הוא כבד מדי. אבל, תראה את הדבר הגאוני הזה. אחד מהדברים שמוסיפה חבילה, קודם כל אני בחרתי את החדשה, כי כאילו, בדרך כלל משחק על רנדום שיפ, אבל אם כבר אנחנו משחקים עם Advanced Edition, ננסה את החללית. כן. של Advanced Edition, זה החיילית של אלניוס, זה גזע של רובוטים?
סוג של אנאירוביק בינגס סים פרדלי אנאס, לא חשוב. אנאירוביק זה אומר שהם עושים רק אימוני כוח, כאילו הם רק מרימים משקולות? כן, בדיוק. ומה שהם עושים זה שהם מרוקנים את כל החמצן מהחדרים שהם נמצאים בהם. כלומר, הם לא עובדים טוב עם יצורים שהם לא לניוס. נגיד, הבן אדם שהוא הטייס של החללים הזאת. כן, אל תשלחו לניוס ובן אדם לתקן את אותה מערכת. ניסיתי את זה באיזשהו משחק, זה לא עובד. אז כמו שאתם רואים, זאת החללית שלנו. יש לנו שני לניוסים בחדרים, אחד בחדר מנועים ואחד בחדר נשק. שאין חמצן בחדרים האלה. חוץ מזה יש לנו שתי מערכות חדשות, שעוד שנייה אנחנו... בוא נחץ על הסטארט ואז נראה אותם, אוקיי? ואז נדבר על כל הדברים החדשים. סבבה? מעניין כמה שילמו לטייס הזה בשביל שיסכים להיות בחללית עם אנשים שמנה את החמצן. פלוט דיווייס, משהו. נקסט! כן. אז, הדברים שיש לנו, קודם כל כמו שאתם רואים, FTL, not much has changed, חוץ מהכפתורים האלה פה שהם מאוד מאוד שימושים. מאוד. ששומרים את המיקום של הקור שלכם. יש לנו, למי שעדיין לא מכיר את FTL משום מה, אז חבל מאוד, תקנו את FTL. יש לנו, אנחנו יכולים לשלוט, להזיז אנשים מחדר לחדר בחללית, אנחנו יכולים לפתוח דלתות, לסגור דלתות, בין השאר נניח אם אנחנו רוצים לרוקן חמצן מחדר כלשהו, בשביל לחבות שריפות או בשביל לחנוק פולשים שיש לנו על הספינה. אנחנו שולטים על חלוקת אנרגיה לכל המערכות של הספינה, וגם כולל הכלי נשק, ואנחנו צריכים לטפל בדברים שאנחנו נתקלים בהם. יש לנו כמה משאבים פה, דלק, טילים ודרונס, אם אחד מהם נגמר אז חבל מאוד. נצטרך להשיג חדשים, או במקרה של דקל, במקרה של דלק נהיה תקועים עד שאנחנו, תבוא איזה חלית לסייע לנו. או שנמות. או שנמות, כן. רגע, אני אנמיך עוד טיפה את הווליום. אני לא שומע בכלל, אז לא אופן. כן, אתה לא שומע בכלל, אבל אני שומע, לי המוזיקה מפריעה לשמוע אותך. זה סקראפ, זה בעצם הכסף שיש לנו במשחק. פה אנחנו יכולים לשדרג מערכות של הספינה, לראות גם את הצוות שיש עליה והאקוויפמנט. יותר קונקרטית, נדבר על המערכות שיש לנו שחלק מהן חדשות. קלון ביי, זה הדבר הקטן הזה, הוא משהו שחדש להרחבה, שבעצם מחליף את המד ביי בחלליות שעליהן הוא נמצא. זה אומר שבמקום שאנשים ייכנסו לחדר הזה ויתרפו, אז החדר הזה לא טוב בשביל לרפא אנשים, אבל אם באדם כלשהו מת לכם, הוא חוזר לחיים בקלון ביי. בדיליי מסוים. בדיליי מסוים, ועם פחות ניסיון טיפה מה שהיה לו. זה מאוד שימושי נגד הספייס ספיידרס שהוזכרו קודם לכן. ומערכת הקינג, זה דבר הזה, זה גם מערכת חדשה, היא טובה, היא משתמשת בעצם בדרונס שלנו. והם משבשים את הפעילות של מערכת כלשהי של האויב למשך כמה שניות, שאנחנו נראה את זה עוד מעט. ומה עוד יש לנו? וצ'יין לייזר, זה הנשק שאחרי התזאת מתחילה איתו. נשקי צ'יין הם גם נשקים חדשים של הרחבה, נניח הנשק הזה יורה יותר מהר ככל שהוא יורה יותר יריות. כלומר, איפה, אם אנחנו רוצים מספרים מדויקים, היריה הראשונה שלו לוקח לו איתון את ה-16 שניות, היריה השנייה שלו תדרוש פחות שניות, ואחרי 3 יריות אז הוא כבר ידרוש רק 7 שניות בין יריה ליריה. זה שימושי. היופי גם בכל הדברים האלה זה שהם לא סתם עוד נשק, הם חלקם משנים מאוד משמעותית את הצורה שבה אתה מתנהל בקרבות או מחוץ אליהם. גם המערכות החדשות שנוספו כמו ההקינג והקלון ביי, יכולים לחלוטין לשנות את איך שאתה משתמש באנשים, עד כמה אתה אמיץ בלשלוח אותם לאויב, מתי ובאיזה סדר ואיך אתה מפעיל את הנשקים שלך. אז הדברים האלה, כאילו, זה אמנם נראה כמו שינויים קטנים יחסית, אבל בסופו של דבר הם יכולים לתת עוד רובד חדש לחלוטין למשחק, כי הם יכולים לתת לך טקטיקה חדשה לחלוטין שבה אתה עובר את הקרבות. אז זה מגניב מאוד מאוד. והם גם, מעבר לזה, הם מאוד מאוד משנים את איך שאתה ניגש לקרבות כשלאויבים שלך יש אותם. נכון. שזה מגניב ממש. זה מגניב לאללה. איירון סטאנר, זה נשקי סטאן, זה גם נשקים חדשים של הרחבה, שאני... אולי אתה, דני, כאילו לא יודע, יצא לך. אני לא הצלחתי להשתמש בהם בצורה כל כך אפקטיבית. האמת שגם אני לא. זה לא היה לי... זה לא היה לי מועיל, כאילו לפחות, אתה יודע, כשאתה שוקל את זה מול האפשרויות האחרות שיש לך, זה לא שווה את הסלוט או את האנרגיה. אני חושב שזה שימושי אם אתה, יש לך חייל שעושה בורדינג לחיות אחרות אולי. אני עושה, עשיתי כבר סיבוב שלם שבו עשיתי בורדינג לחלליות אחרות, ועדיין היו לי אלטרנטיבות הרבה יותר טובות. וואלה, אוקיי. מאשר זה. טוב, וכמו שאתם רואים, בכל מקרה אנרגיה בשביל המערכת הזאת, אנחנו יכולים תיאורטית לרוקן מאחת מהמערכות האחרות, אבל אנחנו לא רוצים, אנחנו אוהבים את המערכות האחרות.
אחת הדוגמאות המשמעותיות, נגיד, לשינוי כבר בשלב הזה שאפשר לראות, זה שאם נגיד היה לך מדביי במקום קלונביי, אז אופציה פופולרית היא להוריד את האנרגיה מהמדביי ככה שלא יפעל לטובת מערכות אחרות. נגיד, זה מאפשר לנו להפעיל את האיון סטאנר. זה מאוד מסוכן אם יש לך קלונביי, כי אם אתה לא מפעיל אותו ומישהו מת לך, יש לך כמה שניות עד שהוא מת באופן סופי לחלוטין. כן. אז זה משהו שעוד פעם, שוב, משנה את הצורה שבה משחקים. ג'אמפ? נתחיל? יאללה, בטח. טוב. טוב, סטור לא עוזר לנו, זה בזבוז קולוסלי של חנות. כן, כן. תיאורטית, אנחנו יכולים לקפוץ לפה ואז לחזור לחנות, אבל אני לא יודע, כאילו... לא יודע, זה קצת עיקוף מגוחך כזה. בוא נעשה. בוא. אתה רוצה לראות אם יצא לנו משהו באמת מבריק, אבל גם רוב הדברים לא נותנים הרבה סקראפ בשלב הזה, אבל אפשר לעשות. אבל בוא בכל מקרה נמשיך. כן, אין לנו מה להפסיד, תלך לכיוון שיש לו הרבה... גם נקפוץ הנביולה מכאן, ו... כי, אוקיי, נביולות מעטות את ההתקדמות של האויבים שלכם, וקצת יש להם סיכון בשבילכם, אבל אנחנו אמיצים, אני ודני, אנחנו הולכים לעבוד בתוך 5 שניות. יש כמה אפשרויות מאוד מרושעות בנביולות, תכף נראה את זה. כן. אוקיי, Automated Rebel Scout, intervene to defend the outpost. הזה, קרב ראשון. הסבר מינימלי, אם אני עכשיו רוצה להשתמש במערכת טרקינג, באופן כללי סקאוט, אוטומטד סקאוט זה מאוד מאוד פריחים נקרא לזה. פריחים? כן, אני בכל זאת אשתמש במערכת, בדרון, תראו, אני אשלח את ההקינג דרון שלי על המערכת נשק שלהם. ובלי קשר לזה נתחיל לכוון גם את הלייזר שלי על המערכת נשק שלהם, כי אני רוצה, אני מאמין בכפילויות. כי זה גם הדבר היחידי שמאיים עלינו באיזושהי צורה נראית לעין. כן, עכשיו שימו לב, מרגע שנצמד לי ההקינג דרון, אז אני רואה את המצב טעינת כוח, את הטעינת כוח של הכלי נשק שלהם, ואני רואה מתי הם עומדים לראות. זה מאוד מאוד מקל, אני מצאת את עצמי במשחק לפני הרחבה, אשכרה סופר שניות, כן. בשביל לדעת מתי הולכים לראות עליי. כן. ואנחנו יכולים בלחיצת כפתור, לרוקן להם את האנרגיה מהמערכת, זה כל כך כיף. זה ממש מגניב. זה תוספת כאילו קטנה וממש חכמה. כן, כי זה גם נתן, בעצם זה נתן לי מספיק שעות כדי לראות עליהם. שחררת, טוב, הם בכל זאת צריכו לשחרר על העירייה. יש לנו מגן ממש חלשלושי. כן, אבל בסדר, אבל עכשיו יש להם רק כלי נשק אחד, הנה כן, טוב, אין להם כבר סיכוי. ייי, שריפה בוואקום. נשלח אותו לתקן את המערכת. עוד דבר שההקינג דרון הזה עושה, זה לחסום את הדלת של החדר הזה. כך שאם יש בן אדם בפנים, אז הבאדם הזה לקוד ולא יכול לצאת החוץ, אבל אנשים אחרים לא יכולים לעזור לו כדי לבוא ולתקן את המערכת. וקיבלנו קצת דלק וקצת טילים וקצת סקאפ. שזה אגב, טקטיקה מגניבה זה לשלב את זה נגיד עם בורדינג. אתה פולש לחדר מסוים, ואז כשאנשים מהחללית שועטים בשביל לעזור לו, אתה פשוט נועל אותם מחוץ לחדר עם הקינג. ועושה טלפורט החוצה, או טלפורט לחדר אחר. טוב, האוטפוסט שעזרנו לו, אוקיי, חברים. נסיים לתקן את הדלתות שלנו. אבל עדיין אין לנו מי יודע מה לקנות. אולי אפשר לקנות עוד קרום אמבר או משהו כזה. כן, אתה אומר שאני לא יודע, בוא נקפוץ לשם, נראה. בסדר, אין לנו מה להפסיד בשלב הזה. נגיד עוד דבר שאני מאוד אוהב בהרחבה הזאת, זה שעכשיו, כבר במשחק המקורי, אז אם היה לכם באדם בחדר, אז הוא בעצם, כמו שאתם רואים עם הסימונים כאן, הוא משדרג את התועלת של החדר, נניח באדם בחדר מנועים גורם לזה שתוכלו להתחמק יותר, שהאיוויז'ן של החדר שלכם יותר גבוה. הם הוסיפו בעצם שעכשיו אפשר גם לשלוח בני אדם לחדרים, למערכות הפסיביות, נניח סנסורס או דלתות, פשוט כדי לשדרג אותם ברמה. וזה מאוד מאוד שימושי הדבר הזה. כן, זה גם נחמד, כי אם יש איזשהו מצב חירום שבו פולשים לך לחללית, אתה יכול לעשות את זה חד פעמית בשביל למנוע מהם לרוץ בין חדרים מהר. כן. וסטור. הוריי. טוב, זה לא עוזר לנו. הכל יקר לנו, חוץ מהמדבי, אבל אנחנו לא רוצים את המדבי. לא, לא רוצים מדבי. בקאפ בטרי זה גם... רגע, מה יש בפייג' 2? אהה! דרונס או אנשי צוות. בוא נקנה איזה, כן. יופי, זה... מנטיס. מנטיס זה טוב. כן, אם יהיה לנו טלפורטר זה בכלל יהיה שימושי. כן, להיט. לאן שחת מנטיס, לא מגינים? לשילד, כן. זה גם טוב, כי זה נקודה אמצעית יחסית בחללית, אז... כן, אז אם יהיה לנו בורדינג אז נשלח את המנטיס לשסובב. למרות שאני חייב לציין שמהניסיון שלי מנטיס עובדים... אני טס לפה לנביולה, כן? כן. מנטיס עובדים פחות טוב בחללית בלי מדביי, כי הם נפצעים כל הזמן. אבל אוקיי. כן, שימות. אוקיי, יש לנו גם פיירט וגם... כוכב שישרוף לנו את החיילית מדי פעם. כן, זה, יש הרבה סקטורים שיש להם אירועים אחת לכמה שניות שקורים בהם, אז במקרה הזה זה פשוט ידליק כמה שריפות בחלליות שלנו אחת ל-X שניות. כן, כן, אני שכחתי לחבות...
מה לחבות? שכחתי להוריד להם את האנרגיה של הכלי נשק לפני היריעה הראשונה שלהם. אבל לא נורא. לא נורא, זה לא עשה כלום. לא, הם לא כל כך פגעו בנו, רק הורידו לנו טיפה בהול. הול. ואין להם כלי נשק, אבל לנו יש שריפה. יופי, בדיוק על הטייס. בסדר, הנה, הוא מחבא אותה. הוא מחבא אותה? למה לוקח לו כל כך וזה מחבא אותה? אוקיי, הוא חיבא אותה. Humans be crazy. כן. וניצחנו גם אותו. 25 סקראפ, לא רע, לא רע. ועכשיו אנחנו צריכים לחכות לפני שנוכל לקפוץ פה. כן. דום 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 דום. לקפוץ. יאללה. נבילה. בבקשה לא איון סטורם, לא בבקשה איון סטורם. לא איון סטורם. אוקיי. אם אמרתי קודם שיש דברים מרושעים בתוך נביולה, זה הכי מרושע מביניהם. איון סטורם זה בעצם חותך לך בחצי את כמות הפאוור ברז שאפשר לראות מצד שמאל למטה שיש לך זמין, מה שאומר שזה מנטרל לך הרבה מהמערכות. משום אחד האינסטינקטים הראשונים של ה-AI זה לנטרל לך את החמצן, אז אם אתה שוכח מזה, you might die. זה מה שכדאי לשים לב אליו. אני אומר שננטרל את... הייתי רוצה שיהיה לנו מגנים, אבל לא יהיה לנו מגנים. תוריד את ההקינג. אבל אני רוצה את ההקינג, כי אני רוצה לנצח אותו יותר מהר. אבל חמצן ולברוח מדברים, לא? אוקיי, מה? יש לו רובה אחד, אין לו מספיק אנרגיה ליותר מכלי נשק אחד, אנחנו לא צריכים יותר מדי. סבבה. אוקיי, מה? יש לו מספיק אנרגיה בשביל להחזיק את המגנים שלו? איך זה? וואו, אין. אהו. לא נראה מגנים בכלל. הנורא. וזה הנקודה שבה אתה כועס, שהצ'יין לייזר לוקח 16 שניות. כיף. ניתן לריה הראשונה. פיו פיו פיו. אוי, לא, לא על המגנים שלא פועלים. כן, אבל המנטיס לוקח שעה וחצי לתקן כל דבר. בסדר, אבל זה לא רלוונטי בקרב הזה anyway. שיט, אנחנו לא יורים עליו מספיק מהר. טוב, בסדר, תוריד את הזה. רגע, רגע. תוריד. אני ניצלתי את זה שהצ'יין לייזר ניתן טיפה יותר מהר. לא, מה? אז זה לי טוב. מה, מעצבן, הוא תקן מהר. אולי יש לו איזה NG שם או משהו. לא, זה... אם זה רבלס, אז זה רק יומנס, לא? לא, לא בהכרח. רבלס יכולים להיות כל דבר. כן. אוי, אוי, אוי. וואו, הוא מתקן את זה מהר. ואני כאילו רוצה להוריד את המגנים כדי שהעריות שלי יגרמו לו טיפה יותר נזק. יופי. מה אתה אומר? לא, בשלב הזה בואו כבר ננקנק אותם. אוקיי. בסדר, עכשיו הם יתקנו את הכל ותמות. אני מאוד נקמני כשאני משחק FTL, זה צריך להגיד. לא, הנה בסדר, אנחנו סוגרים את זה והכל יהיה טוב. אם מישהו כבר יצבד אותי, them assholes are going down. עכשיו הייתי ממש רוצה לרפא את המנטיס שלנו, אבל אין מד ביי. אין מד ביי. אגב, גם אם אין פלזמה סטורם בנביולה, אז עדיין אחרי שנים שלכם לא עובדים. שזה לא כזה כיף, אבל שימו לב, הרבלס מתקדמים הרבה פחות כשאתם בתוך הנביולה. היה פעם שלא שמתי לב שיש לי פולש על הספינה וקפצתי איתו לסקטור אחר. יותר טוב מלא לשים לב שהאויב שלך עומד לקפוץ בזמן שיש לך בורדינג פארטי על החליט שלו. That sucks. כן. אוקיי. מנטיס. עכשיו אחד מהדברים, קודם כל נפעיל מחדש את האנרגיה לכל המערכות, שמשום מה הוא לא עושה את זה אוטומטית, כי הוא שונא אותנו. זה מוזר שהם לא סידרו את הסיפור הזה. אוקיי, יש לו שני נשקים, זה מטריד. זה יכאיב לנו. והולך להיות לנו בורדינג פארטי עוד שנייה. אוקיי, בוא נקווה שהמנטיס שלנו יודע מה הוא עושה או משהו. רואה, אתה לא שמח שאמרתי לך לקנות אותו עכשיו? אני מאוד שמח. אוקיי. משהו, פשוט ניקח ונשים אותם בחדרים בלי חמצן ולפטפל בזה ככה. אם היה לנו חיישנים עכשיו, היינו יכולים לדעת באיזה חדר הם נמצאים. אין לנו חיישנים, אבל בגלל שאני פרספטיב, אני יכול לשים לב שפה הם תוקפים את החיישנים, זה ממש טיפשי, כי אנחנו בנביולה, אין לי חיישנים בכל מקרה. אז בואו נעשה ככה. וחוץ מזה, אני אשלח מישהו לשדרג את הדלתות. ונרוקן להם כוח מהכלי נשק. כמו שצריך. הנה, הם תוקפים את הדלת הזאת. מפתיע. כן. אולי טוב, אולי אני רואה שהם גילו את הקטע הזה שאין להם חמצן עכשיו. אתה יכול לשלוח את אחד ה... הנה. בסדר. בקרנה. הדלת פתוחה, הוא יתחיל למות. באמת, חמצן. מה היית עושה בלעדיי? אני כנראה שמת מחוסר חמצן. כנראה שאתה יעשה אמת. כן. אבל יש קלונינג פסיליטי. או, תראה, הם יחסים. נכון, יש קלונינג פסיליטי.
אין לך שום ערך לחיים מאז שקיבלת את הקלונינג פסיליטי הזה. יש לי ערך לחיים, אני... היי, מה? מה? מקפיצו? זה, לחדר הזה? וואו, that's stupid. כן. להקפיץ אנג'י... לחדר בלי חמצן. שמת מהר יותר בקרב, לחדר בלי חמצן. אוקיי, רגע, יש לנו אש. לא, זה לא בסדר. בוא נקרב שהספיק את הקן לפני ש... לא, אנחנו לא הספקנו את הקן לפני ש... ואין חמצן. אוקיי, אבל למזלנו, הם לא צריכים חמצן. על הניוס, אז אנחנו יכולים לשלוח אותם לתקן. או, יש הרבה אש, מה זה? וואו. וואו, זה היה הרבה מאוד אש, אם זה הגיע ככה. כן, טוב, זה הכיף שאין לך חישנים. כן. בוא נלך לנבולה, הוא אמר, אנחנו אמיצים. אני לא רציתי שהרבלס יעקבו אחריי. ג'אמפ? כן. כמו שלא נמות. אנחנו נמות. מוות כואב. יאללה, אני אוהב להבטיח הבטחות ריקות לאנשים בדרך. Mantis war camp only a few jumps from us. Can you help? כן! 21 סקרפ, פיירים. עוד לפני ששלמנו את הקווסט נתנו לנו כבר סקרפ. לא לימדו אותם שלתת תשלום מראש זה לא רעיון טוב. כן, אוקיי, יש דיסטרס, אבל אם אנחנו לא רוצים לשם. אנחנו לא נג... להגיע לקווסט... כן, אפשר לעשות זה. אפשר לעשות זה מהאקסיט. אבל אם נעשה את זה מהאקסיט... יש לנו עוד 5 קפיצות בערך עד שזה מגיע אלינו. 2, 3, 4, אז אפשר. נעשה ככה, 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 ככה? Yes, sir. מה yes, sir? אתה כאילו... אתה קבעת את זה. אני מנמס. קפיצה רגע. יאי, זה היה מרתק. כן. פיצבוס של דלק. טוב, יש לנו מלא דלק. כן. אוי, זה כמו במשחק בבורדגיים של באטלסטאר גלקטיקה, שאומרים יש לנו מלא דלק ואז לשים על דלק. עד שאין. כן. אוקיי, זה סיטואציה קצת מבאסת, כי עקרונית, כאילו, קרו-ממבר זה נחמד והכל, אבל לא יודע, אתה לא רוצה להתקיף אותו? אני רוצה להתקיף אותו, אני תמיד מתקיף סלייברס. כן, גם אני, פשוט מאז שהם הוסיפו את הציור של הבן אדם ליד הזה, שזה אגב תוספת של ה-Advanced Edition, איכשהו זה עשה לי יותר רגשות אשם כשאני מפוצץ אותם, ואז הם לא סורקים. אבל הם, לפעמים הם נכנעים. לפעמים, אבל לא תמיד. אני צריך לבטל את ה-Steam Notifications כשאני מקליט Let's Play. נכון. עתק. וכרגיל נעשה את הקטע שלנו של לשלוח... הקינג פסיליטי על זה. אפשר, אני סתם כאילו מקובע מאוד בדרכים שלי. אפשר לשלוח גם הקינג על ה... אתה יודע, בוא נעשה את זה עכשיו. בוא נשלח הקינג על המגנים. כדי ש... ואז זה מפלס לנו את הדרך להפתיס אותם עם הלייזרים. כן. שזה גם נחמד. אז נחכה, כאילו, נחכה שנייה עד שהנשק שלנו יהיה כמעט טעון. או בטח האיש המתקן שם מאוד מופתע ממה שעובר עליו עכשיו. ונרוקן להם אנרגיה במגנים. אאו. ואופה! ככה הצלחנו לחדור להם את המגנים בקלות. זה היה מאוד כיף. מה הם יראו לנו? במח בכלי נשק, אבל אנחנו עדיין יכולים לראות. כן. אפשר לעשות כל מיני דברים משעשעים עם הקינג, כמו לנטרל את החמצן. כן. שזה... זה, זה... יש פה משהו לפסיכופטים. זה יש achievement על זה, על לנצח על ידי זה שאתה חונק מחוסר חמצן את כל החיילית של האויב. כן. אני אוהב את זה. זה כאילו... זה לא קל להשיג את זה, אבל זה מראה שאכפת לך. אוקיי? מיסטר בוגה. מיסטר בוגה. הם מציעים את אחד המדים שלהם, בטח, כן? בטח. רוק, הוא טוב לך בצרפות, איפה נשים אותו? אני אומר לשים אותו במגנים, כי אני סומך, כי כאילו אנחנו לפעמים צריכים לתקן אותם, ואני לא סומך על מנטיס שיתקן כלום. אוקיי. ואת המנטיס ניקח לחיישנים. כן. או הדלתות. לחיישנים, לא, שים אותו על החיישנים, ואז אם נצטרך אפשר בקלות להעביר אותו לדלתות. כן. אוקיי. יאללה. אנחנו צריכים תיקון. יפ, צריך חנות בשביל זה, ודיסטרס זה לא חנות. טוב, אולי זה יהפוך להיות חנות. כן. זה גם קורה לפעמים. אופציות קולות, אוקיי, אופציות קולות זה שיש לכם מערכת מיוחדת או איש צוות מיוחד בשביל לטפל בסיטואציה בדרך שבה אתם לא יכולים לטפל בדרך כלל, אם אין לכם את האיש צוות הזה. למשל פה, יש להם שריפה, ויש לנו רוק קרו-ממבר, אז אנחנו יכולים בעצם לטפל עם הרוק קרו-ממבר בשריפה הזאת, כי הם לא נשרפים, החבר'ה האלה. היופי הוא שאופציות כחולות הן תמיד מוצלחות, בניגוד לאופציות האחרות שהרבה פעמים מתפוצצות לך בפרצוף. כן. אז כן. אוקיי. והוא ניצח. ניצח את השריפה וקיבלנו 28 ושילד צ'ארג' בוסטר. זה טוב, זה מה שהמגן נטען מהר יותר. כן? כן, 15% יותר מהר. מעולה. כן, זה חשוב. אוקיי, הגענו לקווסט. הוריי.
אני מודה שזה כיף. לראות אותי משחק? מעולה, סבבה. פעם באה נעשה let's play של XCOM, ובוא תראו אותי שולח אותך למוות. יו, למה לא קראתי לך את מדמות דני? תכלס, אתה עדיין יכול, לא? כן, עוד מעט נראה. אוקיי, בסדר, אנחנו מצאנו את האנקמפמנט הזה שדיברנו עליו. ולא קרה כלום. הקווסט המשעמם בהיסטוריה, כבירותיי ורבותיי. מצאנו בסיס, לא עשינו איתו שום דבר. כן. אני מפרגן לך שלפחות שינית את הבן אדם להיות דני. שוורץ. השם אנשי הפודקאסט. It's a Jewish lanyes. אתה לא משאיר את מיסטר בוגה? טוב, צודק. מיסטר בוגה או מיסטר בוגה? מיסטר בוגה או מיסטר בוגה. זה שם כל כך מושלם למישהו שהוא כולו סלע. וואו, על הקסקס. אמרתי לך, ספרתי. נהייתי אלוף בזה. אני לא מסוגל. אני נהייתי נינג'ה צפירת קפיצות. אוקיי, יש פה... נשמח לי לתקן, אז אולי ננסה זה? בוא נעשה הייל דה שיפ וננסה. הייל דה שיפ! Come aboard and see our warriors. כן, כן. Disable our weapon system. וואו, מעולה. פנטסטי. אוקיי. סתם ניסה לעשות עוקץ. טוב, בסדר. סבבה. Next sector. פה לא השתנה איזה שום דבר, מלבד שהוסיפו סוגים חדשים של סקטורים, אנחנו יכולים לבחור בין שני סקטורים לקפוץ אליהם, פה יש לנו בין Rebel Controlled ל-Pirate Controlled. נבלה, טריפה. זה הכל שניהם קקה. כן, מה בא לך? פיירט. יאללה. אם אנחנו נמצא משהו שיתקן אותנו, אז ה-Let's Play הזה יסתיים מאוד מאוד מוקדם. נכון. אני רוצה לעצור שנייה. כדי שאנחנו... ולראות שההקלטה יצא בסדר, ואז נמשיך, אוקיי? טוב, אני הולך שנייה להביא לי כוס מים, בסדר? סבא. אוקיי, חזרנו. איזים, כן, שמשך. חזרנו לסקטור של הפיראטים. יאללה, חנות. חנות, דיסטרס. לא חנות. מה, אנחנו אמצים ללכת לנביולה עכשיו? We will probably die. סתם, לא יודע. היתרון זה שנשיג יותר קפיצות כמובן, החיסרון זה... תראה, העניין זה שלפי דעתי יש הרבה פחות סיכוי לחנות בתוך הנביולה, לא? ברור, אבל... אז... אם אנחנו בונים על זה שנצליח... אתה יודע מה? בוא, תראה, יש לי רעיון. אם אנחנו נכנסים לנביולה נכן בזמן הקרוב, אז בואו נצא את הסקראפ שלנו עכשיו בשביל לשדרג את המגנים. אוקיי, צריך מגנים ואנרגיה. כן, ואני חושב מגן בעוצמה 2 לסקטור 2 זה מספיק טוב כדי שכנראה ניפגע הרבה פחות. כן, מסכים איתך. אז יאללה. נשרק את המגנים וניתן להם מספיק אנרגיה. כן, יאללה. ונביולה. יאללה, נביולה, נו. כן, מה דיסטרס אנחנו לא יכולים להגיע לנביולה. כן, צריך לוותר עליו. מצטערים מי שזה לא יהיה, שהולך למות מוות נורא. למה? יכול להיות שזה אמבוש. נקודה טובה. אוקיי, הקינג על המערכות נשק, כי הפעם אין כל כך הרבה אפשרויות אחרות. בחירה מפתיעה. כן. טוב נו מה המנועים, ונעוקן להם קצת אנרגיה, כי אנחנו יכולים... צריך להגיד שלתקוף מנועים זה לא בהכרח רעיון רע, כי אם אין להם מנועים או ניווט, שזה שתי המערכות האחרות שיש, זה פשוט מאפשר לך לפגוע ב-100% מהפעמים. כן. נכון, תכלס. כן, אבל... זה לא ראשון בסדר עדיפויות, אבל לא כדאי להתעלם מזה לחלוטין. אני מאוד אוהב שלא יורים עליי פשוט. שימו לב שעכשיו, בעזרת טייקינג למערכות נשק שלהם, הצלחנו... לנטר להם את המערכות נשק לפני שהם יראו יריה אחת. זה טוב. אנחנו עד כדי כך טובים. מדהים. מדהים מה שהלך בו. מדהים. סקרת חינם. רק מפה, זאת תהיה נקודת יציאה עם הנביולה בעצם, כי רק ממנו אנחנו יכולים לקפוץ לפה, אז נתחיל 1, 2, 3, 4. כן. עם המזל שלנו, בטח הזה האחרון שמה שבולט משמאל יהיה חנות. אנחנו יכולים, כן? כן, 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 שווה את זה, שווה את הכסף. החלפנו דרון אחד ב-6 דלק, הלאה. זה היה תמים יחסית? כן. פלזמסטורם. אבל, בלי קרב, אנחנו יכולים לחפש ב-Wreckage for Survivors and Equipment, אבל אם אנחנו עושים את זה, אז אנחנו מסתכנים בפציעה לחללית או לאחד מהאנשים שלה. אמרנו שאנחנו אמיצים, לא? כן! מעולה. כן, יפה. אין לנו מערכת דרונס, אבל... גם אין לנו מנועים עכשיו בשביל לקפוץ פה.
אוקיי, עכשיו יש מינויים. כן, הבחירות היה. סטור! איך אמרתי לך שזה יהיה חנות? אמרתי לך. אבל תשמע, אנחנו יכולים... אחת, שתיים... כן, כן. כן? נעשה את זה? ודאות, כן. אולי נוכל לקנות איזה מערכת נכבדה לחלל. כן, אפילו יש לנו... Intruders on board. Intruders, טוב, יש רוק ומנטיס, let's do this. כן, אז בואו נביא אותו קודם כל לחזק את הדתות. כן. איפה הם? אני לא מבין על איזה דלת הם יורים. לא יודע. אבל טוב, נעשה אז את הדבר. בוא נעברר את כל השאר. כן. אתה יכול גם... אוקיי, נראה לי שהם בחדר של החמצן. אתה רוצה אולי להביא את המנטיס לשם? לא, כי אין בחדרים האלה חמצן. אוי שיט. זה, כן. אוי, וי. מה? וואו, יש הרבה אינטרודרס און בורד. וואו, כן. טוב, הוא ימות והוא ייווצר מחדש, יש קלונינג וי. כן, מיסטר בוגה. אוגה בוגה. אני חושב שאין יותר אינטרודרס און בורד. איך נדע? לא, כי אוקסיג'ן עכשיו ב-7%. כן, אין מצב. יש לנו הזדמנות לג'אמפ שוב, כאילו את הגלינג הזה שאומר שיש לנו הזדמנות לג'אמפ. אוקיי, אנחנו צריכים חמצן ומהר, אז נשלח אותם לתקן את המערכת. וואו, ממש מהר. אני חושב שאני הולך, למיסטר בוג אניסון משמעותי, נכון? אז אני חושב שאני הולך לגרום לו להתאבד. אוח, אני כזה קר לב. וואו, איזה דרך נוראית. אתה קצת חולה, אז בוא שנייה נפתח פה את האיירלוק. רציתי להראות לך משהו מחוץ לחללית. כן, כן, פריטי מאץ'. אנחנו פשוט חושדים שהוא סיילון, אז הוא איירלוקים. בזמני מלחמה. כן. אוי, וואו, לא היה לנו אנרגיה לקלונינג פסיליטי, אבל הנה. יייקס. לא, הנה, הכל בסדר. אפשר להוציא את החמצן מהחדר של הקלונינג, for shits and giggles. We're horrible people. טוב. העיקר שמשחקים אין להם השפעה פסיכולוגית. כן. מי אמר את זה? סטור! אוקיי. יס, סטור. טוב, יש לנו כמות יפה של כסף, אנחנו יכולים לקנות דרון קונטרול. דרונס? דרונס? I like drones. אנחנו יכולים לתקן את החליט שלנו, שזה גם יהיה רצוי. כן, זה מומלץ. אנחנו יכולים... לא, זה אלה קקה. ריברס איירון פילד, לונג'ן סקנרס, לא, זה לא משהו. אז תכלס... או לתקן את החללית ולקנות דלק או דרון קונטרול. או כן. לוותר ולחסוך. מה אתה אומר? דרון קונטרול? נראה לי יהיה כיף, לא? אוקיי. רגע, חכה שנייה, יש לנו משהו... אם אנחנו מוכרים את האיון סטאנר המגוחך הזה... 17. אז אנחנו יכולים... לתקן את רוב הנזק ולקנות דרון קונטרול. בוא קודם כל נמכור אותו ונתקן את כל הנזק. כן. רגע, אבל לפני... לא חיכיתי לפני שם אותו. אם תתקן את כל הנזק, זה ישים אותנו בדיוק מתחת למה שצריך בשביל לקנות דרון קונטרול. טוב, בכל מקרה צריך למכור את האיון סטאנר. נכון. אז בוא תקנה דרון קונטרול, ואז עם כל מה שנשאר נתקן את רוב הנזק. אנחנו צריכים קצת אנרגיה בשביל הדרון קונטרול, אבל... בכל מקרה אנחנו נשיג של אנרגיה. לא משנה, אבל אנרגיה אפשר למצוא אחר כך, זה פחות בעתי, זה רק אנחנו מול עם סקראפ. אבל עכשיו אנחנו במצב מצוין, ויהיה לנו זה. גם תמיד אפשר להוריד אחד מהמגן אם אנחנו נראה איזושהי סיטואציה ש... כאילו, will call for it. כן. אוקיי, טוב. אתה יכול לחמש את הבורדינג דרון שם גם. לא שזה כזה משנה בשלב הזה, כי לפי דעתי הוא לוקח יותר מדי אנרגיה, אבל... נכון. כן, הוא צריך 3 ויש לנו רק 2. בסדר. רק שנייה אחת, רגע. אוקיי, חזרנו. בכלל לא ריחלתי עליך בזמן שלא היית ליד המיקרופון. אז זה בסדר, לא הקלטתי. אמרתי שזה היה נשמע בתך כאילו פתחת מימייה צבאית. פתחתי דלת לחתול, זה מה שעשיתי. אוקיי. אוקיי? כן, בטח. בוודאי. I say jump and you say how high. אנחנו יכולים לתקוף אותם או להישאר חבויים בתוך הנבילה. אני לא חושב שבחיי אמרתי attempt to remain concealed. אוקיי. עכשיו גם לו יש דרון שתוקף אותנו. טילי. אבל הנה אתה רואה? טוב שאמרתי לקנות את הדרון. כי זה יגן עלינו מהטיל. אז אתה רוצה אבל ממה להוריד את ה... מהמגן, אין לו לייזרים. גוד קול. וגם נשלח משהו על הנשק שלו? לא, הנשק שלו זה רק הטיל. לא, על הדרון מגן על זה, על המגנים. על המגנים, כן.
ו... עכשיו, הדרון שלו ישחק עם המגן שלנו, ולא יעשה כלום. הדרון שלנו יראה בטילים, יראה בטילים שלו. אתה רואה, החלטה מבצעית חיובית לכל הדעות. כן, כן, לפעמים אתה מועיל במשהו. זה נדיר, אבל זה קורה. אוי! זה היה מצער מאוד. הדרון שלנו התנגשו ומתו. אוי אוי אוי. והטיל שלו פוגע בנו במערכת של הדרונס. ברור שזה היה בזה של הדרונס, זה היה חייב להיות בזה של הדרונס. אוי אוי, וגם יש שם אש. אוקיי, בואו קודם, וואו, וואי. אוקיי, פאוס. תחזיר למגנים. כן, זה רצוי. מה עוד אנחנו יכולים לעשות? דרונס, אנחנו צריכים לחבות את האש קודם כל. רגע שתיגמר את האש, או שאתה יכול לשלוח אולי אחד מהלניוסים לתקן. ומה לגבי ההקינג? אולי... אתה רוצה לשלוח את הרוק לתקן את זה? זהו, אני רואה שאתה רוצה לשלוח לתקן את ההקינג, וברגע שתיגמר האש אני אשלח את אחד מהלניוסים לתקן את זה. אוקיי, הוא מנסה לברוח. אין סיכוי שהוא פורח אחרי החרא הזה. לא, לא, אנחנו... נפגע לו בתת היס. המניאק הזה צריך למות אחרי מה שהוא עשה. כן. אוו. איזה מניוק. אוקיי, אין אש יותר. אני שולח את אחד מה... יש אש במגנים. תעברר את המגנים. או יותר נכון, די עברור. וואו, תפגע לו, תפגע לו. וזה כל זה קרה בגלל שהדרון שלנו התנגשו. אתה מבין את החסריות של זה? הוא ישר שיגר עוד אחד. אוי אוי אוי. אוו. וואו. וואו, זה היה כואב. וואו. וואו. לא נעים. אוקיי, לניוס בשביל לתקן את ה... בשביל לתקן את המערכת חמצן. וואו. מה שאתם ראיתם כאן, pardon my French, זה ה-FTL equivalent לגנגבנג. כן. וואו. ואנחנו בסקטור 2, כן? אוי לא, אין שם חמצן, ניקח עם כאן את הרוק. פלי! פלי אבל מאוד מאוד לאט, כי זה כל מה שמסוגל לעשות. וואו. אבל יצאנו מזה יפה. יצאנו מזה, כאילו, קצת במזל. יפה, אוקיי, בתחילת המזל שמזל רע זה מה שהכניס אותנו לסיפור הזה, אני חושב שטיפה מזל בשביל להוציא אותנו זה רק לגיטימי. כן. טוב. אוקיי, זה, אז התוצאה הסופית של מה שזה עשה לו בסופו של דבר זה פשוט עלה לנו בהרבה הל. כן. כן. וקיבלנו לא הרבה הל כמו שהפסדנו לדעתי. טוב, בואו נתחיל לשים צדדנו לכיוון האקסיט. חווה נגיד. אוקיי. גם כוכב גס ג'יינט, גם חללית. אתה גס ג'יינט. אתה בת... I've got nothing. יש שם רק לייזר קטן ומסכן, אז כנראה שהמגנים שלנו יהיו בסדר. כן. אבל בכל כאילו, זאת... כאילו ההתמחות שלו זה... אנטי בורדינג? אני מנסה להבין מה היעד המוצר של החללית הזאת. אני לא יודע, אבל יש אנג'י ביחד עם ה... כאילו ששומר להם על המגנים. ואני רוצה שהאנג'י הזה ימות, כי אני לא רוצה שיתקן להם את המגנים כל הזמן. בסדר, אתה יודע, זה לא איום קיומי עלינו anyway. כן. אוי לא, לייזר אחד, יש לנו שני מגנים, הוא בחיים לא יעשה לנו כלום. מה? הוא יקסם דר סרנדר? לא. אה, וואו, אבל פה יש. קצת שכחתי שיש את הקטע עם הסולו פלר. כן. וואו. אין להם מגנים. אין להם מגנים, וגם להם יש אש. טוב, זה קורה. נראה לי שננצח, אבל זה רק השערה. כן. צדקתי. נסגור את הדתות, ובוא נתקן את ה... כן, וברגע שאתה יכול... אוקיי, כדי ש... עדיף שנקפוץ, כאילו... כן, זהו, ברגע שאתה יכול לעוף מפה, תעוף מפה. עכשיו נגיד, עכשיו, עכשיו? עכשיו אנחנו נצטרך את החיישנים שלנו למשהו. הקינג סיסטם. נחמד. זה רק כאילו, אנחנו רק מונעים את ההקינג שלהם לפני שהם מתקיפים אותנו. בסדר, זה היה עושה בעייתיות. כן, אבל הם עדיין תוקפים אותנו. אז... חיים קשים. יש להם לייזר, הם לא יצליחו לחדור אותנו בחיים. אוקיי. כי יש להם לייזר אחד, ואז הבים דרון שלא יכול לחדור מגנים. אז בקיצור... אנחנו יכולים לקחת גם שנה עכשיו ועדיין לנצח. סבבה.
רגע, כדי לו שמחכה שאחזור החמצן לחדר הזה לפני שאנחנו שוכחים שם את המנטיס. מומלץ. אגב, היו פעמים שהשתמשתי בדבר כזה בשביל לאמן את האנשים שלי. נתתי לו פשוט לירות עד אין קץ אז על החללית. וואלה. אין לנו זמן לזה. לא, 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 לא התכוונתי שנעשה את זה עכשיו. יהיה לי משעמם. לך יהיה משעמם. וואו, וואו, משהו. אני דואג לי, לא לך. הוא ממש ממש אוהב את המגנים שלו. אתה יכול להשיב אותו? זה פחות או יותר הדבר היחיד להישמר עליו בחיים כרגע. כן. נגיד שפשוט הדרון הזה זה בים וופן, אז הם בעצם לא עובדים כמו לייזר. זה לא שהם בעוצמה אחד ויש מגנים בעוצמה אחד, אז הם מורידים רמה אחת של מגנים. הם פשוט יורים בעוצמה קבועה, ואם העוצמה הזאת היא לא יותר גבוהה מהמגנים, אז הם לא חודרים אותם, וזהו. כן. וצריך להגיד שהם... אם הם חודרים את המגנים, אז העוצמה של הלייזר מופחתת מהעוצמה של המגנים. כן. כן. מצד שני, הדבר הזה פשוט עושה חתך בספינה שלכם. ובדרך כלל פוגע בכמה חדרים וגורם להמון המון נזק. כשיש לך כזה בצד שלך, זה מאוד נחמד, כי אתה יכול לכוון בדיוק למספר חדרים מקסימלי, ואז לנטרל כמה מערכות במקביל, או לעשות כמה שיותר נזק, זה עוד טקטיקה שונה ומגניבה. מר סופר קפיצות. כן, רגע. כמה קפיצות, לדעתך? שש, שבע? אז אנחנו גם יכולים לעשות 1, 2, 3, 4, 5, 6. כן. אוקיי? We take the scenic route. זה אגב משהו שבכלל מומלץ לעשות, דיברנו על זה גם בקבוצת פייסבוק, אבל תמיד כדאי לקחת את הסיניק ראוט, כי אם אתה מגיע לסוף ולא צברת, וואו, עוד פעם זה, ולא צברת מספיק מערכות וסקראפ ושדרוגים וכן הלאה, הסיכוי שלך לשרוד את הבוס הוא מינימלי, כאילו, to say the least, מינימלי. כן. אוקיי, עכשיו הגיע לזמן למות בחוסר חמצן. כן. זה נורא חמוד לראות אותם רצים ככה. אה, שלום. רגע, הם תוקפים לי מישהו. לא עושה את הלב? בסדר, הם לא ישרדו. כן, אבל אני עדיין מעדיף, כאילו, הוא לא יתרפא. כן, הוא לא יתרפא. אני כל פעם שוכח את החלק הזה. אוקיי. יש לנו אי קטן של חמצן בתוך החללית כרגע. כן, וגם הוא היה מחוסר חמצן לרגע. אוי, שואו, למה ה-AI טיפש והולך דרך חדרים בלי החמצן? כן. בדרכו למגנים. כן, הפאת'פיינדינג שלו לא מתחשב בחדרים שאין בהם חמצן. כן. תערוק את החמצן בחדר הזה. אוי. סליחה, מיסטר בוגה. זה בדיוק כמו שדיברתי עליו לפני, על לשלוח לניוס לחדר עם מישהו אחר. אבל שוב, יש לך אותי. תראה כן, מה זה. כן, כן, מה הייתי עושה בידיך? כנראה חי חיים שלמים ומספקים. כן, עושה בידיך. אוקיי. מה אתם אומרים? כן. טק, טק. אנחנו קראנו את זה לגמרי, זה פשוט היה נורא מהר. כן, כן, אני קורא במהירות של 2,500 מילים לדקה. היה שם משהו על פיראטיות. כן, כן. שזה הגיוני, אנחנו בסקטור של פיראטים. אוקיי. יאללה. תראה, עוד פיראט, איזו בחירה מפתיעה. כן. בוא, רגע, זה לא חודר לנו את המגנים, וזה... זה, כן. זה טיל, פצצה, אני אוהב את זה. בוא נעשה, כתוב, כן, יש לכם מערכות נשק. כדאי, כי לך תדע מה הפצצה שלא תבחרת לנטרל. כן. זה מצחיק, ה-AI מנטרל חלקים באופן אקראי, ולא באופן שהוא באמת אופטימלי בשביל שהוא ינצח בקרב. כן, שזה מסבך אותנו, תכלס. כן. הבחור הזה פה זה, איך קוראים? זולטן? זולטן, כן. מה שאומר ש... הנה, כן. נטרל חדר באופן אקראי. מה שאומר שהוא מספק אנרגיה לחדר שבו הוא נמצא. לא. לא. איי, כמו סבולנים טובים. בפלגשיפ. ראוי להגיד שעם כל ההתלהבות שלי מהדרון, יש לנו רק שלושה דרון פארטס. זו אכן סוגיה. אני כאילו מרגיש שהיינו צריכים לשים לב לזה קודם. כן. יש בזה משהו. דרון פארט. הנה, יש לנו עוד פעם שלושה. ארבעה. ארבעה. מה כבר יכול להשתבש? טוב, זה קצת קרוב, אבל אני בוטח בך, דני. אני אמרתי שאנחנו נגיע לקצה תוך שש. לא אמרתי שהם לא ידביקו אותנו בדרך אם אנחנו נתעכב יותר מדי. לא! יש לי חתול שדורך על המקלדת. זה הבעיה בפרקים בלי עריכה.
זה. Ship the cloaks behind yours. קרה לי פעם. הם פשוט המשיכו. אוקיי. זה היה... אנטי קליימקס. אתה רואה? שירתתי אותנו נאמנה ואפילו יש חנות. כן. מה כאן יהיה שהשתנה הפונט? נראה ככה. אולי כי... אני לא יודע מה חוליו עשה למקלדת. כאילו, מה החתום שחצה למקלדת. הוא שינה את הפונט. הוא הקטין אותו נראה לי. אוקיי, אנחנו יכולים לקנות טלפורטר שאני אישית מאוד אוהב. אנחנו יכולים לקנות מיינד קונטרול שגם אני מאוד אוהב. מיינד קונטרול... היופי בטלפורטר זה שהוא מאפשר לך יחסית בקלות לצבור יותר סקראפ מקרבות, כי אם אתה מביס את כל האנשי צוות של האויב ולא מפוצץ את הספינה, אז אתה מקבל פרסים יותר טובים מכל קרב. כן. ומיינקרטול הוא פשוט מגניב. יש לנו מנטיס ורוק, אני אומר שאנחנו יכולים טלפורטר. כן. מיינד קונטרול זה גם נחמד. אני חושב שיהיה לנו יותר מועיל טלפורטר. ודרון ריקאברי ארם. טלפורטר? כן, נראה לי. אתה יכול לתקן עם השאר. יש לי תרשי פיינל סלוט, כי לא נוכל שום דבר אחרי זה. בסדר, נראה לי בחירות טובות, לא? אני לא יודע. מקסימום נמות. כמה עולה לנו אנרגיה? 25. אז נקנה אחד ונתקן עם מה שנשאר? שזה כלום? כן, זה שניים, כאילו. כן. תקן פעמיים. אוקיי. טוב. טוב, יכול להיות שאתם רואים כאן את ההחלטות שבעצם יובילו למותנו. למעשה שמנו פלסטר על חללית עכשיו, זה מה שעשינו. התקנו במערכת חדשה ונוצאת, ואז שמנו פלסטר על החור הענק שיש לנו. אוקיי, הפונט יותר קטן אפילו. אוקיי, זה מלחיץ. הוא מתכווץ עם הזמן. יש חיות על הכוכב הזה. Try to communicate peacefully. אוקיי. אוקיי, זה יצא טוב. נייס. אז אותו לשילד? רגע, איך מגדילים את הפונט? אני לא. שנייה, אני אבדוק בחלון אחר בינתיים. carry on. הנה, נראה לי שזה זה. הצלחת? כן. נראה לי שהצלחתי. העונם? אז אני חוזר. חזרתי. אוקיי, איפה נשים אותו? אוקיי. מגדילים. כן. ואז אותם לזה, לטלפורטר. כן, למרות שאני זה טוב שיש לנו מישהו על החיישנים כשיש... חיישנים אפשר לשדרג בגרוש וחצי, זה... כן, אנחנו נעשה את זה בזמנות, כי זה חיישנים זה טוב כשאתה מתחיל להתעסק עם טלפורטינג. אתה רוצה לדעת מה של החללית. אין ספק, אבל אתה יודע. 25 אלינו לשדרג אותם. בסדר, זה עוד קרב. ראית? אני רוצה, רגע, אני רוצה שתאריך רגע את הקסקס שהבאתי אותנו עליו. אתה שם לב לזה? מי? מי אומן? כל, אני... אני רוצה להגיד שאני speechless, אבל במקום למה שבא לי להגיד זה, אני מצאתי משהו שאתה טוב בשבילו. רגע, לפני שאנחנו קופצים, למי עוד... שנייה... מי לא קיבל איש צוות על שמו? כאילו חוץ ממני, אבל זה לא נשאר, כי אני הקפטן. ארז? רגע, אלון גם זה, לא? או שהוא... אנחנו מקטלגים אותו תחת... שוורץ זה שניהם, כן. שוורץ זה שניהם, אוקיי, הם היברידים. כן, הוא לניוס, אנחנו לא יודעים ממה הוא עשוי, פשוט כל אחד עשוי משני בני אדם. נשמע לג'יט. יאללה, בוא... מנטיס קוטרול. מנטיס זה זין, כי הם יפלשו אלינו כל הזמן ויכאיבו לנו מאוד. כן, אנג'י? כן. הם פחדנים. ראוי להגיד שכשעושים את הבחירות הפחדניות אז בעצם אנחנו מקבלים פחות... מה קרה לפונט שוב? כי בנימט. ראוי להגיד שכשאנחנו עושים את הבחירות הפחדניות אז אנחנו מקבלים בדרך כלל פחות... סקראפ מהדבר הזה. כן. לא, הפונט כאילו מופיע פה בסדר. הוא פשוט מופיע שונה בטקסט של האירועים. לא יודע. אני מחפש. אני לא קופץ לסטור, כי יש לנו 17 סקראפ. כן. אין לי מושג איך להגדיל את זה. אוקיי, אני לא רואה משהו. אוקיי, האנג'י, רוצים לתקוף אותי כי יש עליי קומפיוטר ויירוס. וואו, יש מלא דברים. You learn your screw member gestures frantically. מה? אין לי מושג מה זה. Have your NG crew member negotiate with the NG ship or isolate and quarantine the virus. אני, כאילו זה הדבר ההגיוני לעשות עם ההקינג סיסטם? חשבתי שאבל התוצאה של כל אחד מהכחולים היא חיובית, לא? אני גם חשבתי, אבל מקודם נתקלנו במשהו כזה... בינוני. אני כאילו פשוט צריך לראות את זה, כי מעניין אותי מה זה עושה. כן, יאללה, נו, מה אכפת לנו?
That worked well. Oddly enough, the Nanus seems aware of which computer the virus is present in and proceeds to digest the terminal. אוכל את המחשב עם הווירוס. אוקיי, ככה וירוסים עובדים, סבבה. אוקיי, טוב. ברור, כן. קיבלנו דרון ריאקטור בוסטר, מה זה אומר? עולה. המובמנט ספיד שלהם עולה. אוקיי, טוב. טוב, אולי זה ימנע אסון כמו שהיה לנו פעם קודמת עם הדרון. אך, if only. Respond to the call and move into assist. תמיד. אוקיי, תחנת חיה של האנג'י שמותקפת על ידי מנטיס. מה אתה אומר? נבחן את הבורדינג פארטי שלנו? עם חללית מנטיס, זה אמיץ. כן. אפשר. ויש להם קלונינג. באמת כדאי להפיל את הקלונינג אם אנחנו הולכים. אוקיי, נשלח את ה... על הקלונינג שלהם. אל תשלח, הם הולכים לקפוץ אלינו עוד שנייה. יש להם זה. יש להם בורדינג פארטי משלהם. אוקיי, אז בכל מקרה נשלח כזה על הכלי נשק שלהם? כן, ואולי אחרי זה כדאי לנטרל את הקלונים כדי שכשנהרוג את האלה שלהם הם יישארו מתים. כן, אוקיי, הם שיגרו אותו לחדר בלי חמצן. אז... עוד שנייה מת. כן. ביוש! וניסוג של נטרל את הקלונים שלהם, נשלח אליהם? כן. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אין קלוניק. מעולה. אין להם עוד חבוב איפשהו? הנה הוא. הוא כן, הוא הגיע מהקלוניק פסיליטי. אוקיי, תפסיק לראות על הקלוניק, תפסיק לראות על הקלוניק. מה? אין אתם הולכים? מה הלך פה עכשיו? הם פשוט התרחקו משם. בוא נלחם, וואי, איזה סצנה דרמטית זאת. שני חרקים ענקיים ואיש מסלעים שנלחמים על רקע אש. והם מאוד מאוד פצועים. אוקיי, כמו שאתם יכולים לראות, קיבלנו פרס הרבה יותר משמעותי מבחינת הסקראפ, בזכות זה ש... הרגדו להם את כל הצוות. כן. ודלק. דלק, דלק זה נחמד. גרייט סקסס! מה אתה אומר, נשלח את האנשים שלנו למות? זה כל מה שיש לו? כן, כן, כן. אין להם שום דבר זה. זה כל כך כואב. אנחנו חתיכת חארות. כן. ראוי להגיד שאפשר לשדרג את ה... אפשר לשדרג את הקלוניק פסילטי ככה שהוא יירפא יותר מקפיצה, בכל קפיצה. אבל אנחנו לא עשינו את זה. תשמע, יש לנו דברים יותר חשובים בסדרי עדיפויות מאשר הבריאות של האנשים שלנו. כן. לש יצורים שלנו. אני באמת נשמע נורא ככה. אתה נשמע קצת ראש ממשלה. כן. שמת לב שכשהמנטיס מת, זה נראה כאילו דרכו עליו או הרביצו לו עם עיתון ענקי. הוא הולך ספלט כזה, לא כאילו הוא מת מחניקה. כן, והרוק מתפרק לחתיכות קטנות. בסדר, אולי יש לו דבק אורגני שמחזיק אותו, זה לגיטימי לחלוטין. יאללה, ממשיכים. הלאה. נראה מרגש. כן. וואו, אשכרה היה פוסט על אסתטיקה של תחנות חלל נטושות. מרגש. אנחנו יכולים כאילו להמשיך למטה, אני חושב, ולעשות מסלול ארוך יותר. יש לנו זמן לזה. אנחנו יכולים ללכת לדיסטרס ואז להמשיך למטה. כן, אפשר. לך על זה. אוקיי. שיפ ליד אסטרואיד. search the ship. זה התחלה של קווסט. כן. אנחנו יכולים לקחת את ה-weapon and any spare scrap או grab the stasis chamber. אוקיי, כאן יש התלבטות. אבל כאילו, כבר עשית את הקווסט הזה, לא? לא, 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 לא הצלחתי לפעם את הקווסט הזה. כאילו, אוקיי, למי שלא מכיר, זה התחלה של איזשהו קווסט שבסופו נגיד שאתה פותח סקטור נוסף נדמה לי או משהו כזה, ופוטנציאלית חללית נוספת. פוטנציאלית חללית שהיא החללית שאין שום דרך להשיג אותה אחרת במשחק, כלומר, בניגוד לדברים האחרים, זה לא, גם אחרי ההרחבה זה לא נפתח. כן. זה דורש אבל, חוץ מהדבר הזה, זה דורש שעוד הרבה דברים יסתדרו לנו בהמשך הדרך. זהו, עכשיו זה לא הדבר החכם לעשות, אבל אני אף פעם נסיתי להנלוק. יאללה, בואו, נו. יאללה. אופס, נאפ. מה נוריד? נוריד את הדרון ריאקטור. כן. הדבר הבא שאנחנו אומרים לעשות, אם אני זוכר, אני גם לא סיימתי את הקווסט הזה אף פעם. הדבר שאמור לקרות עכשיו זה שאנחנו יכולים למצוא איפשהו שצריך לתקן את הסטאסיס פוד.
לא זוכר דרך איזה גזע. אני חושב שהרוק אחראים לזה. יש מצב. אבל אם אנחנו רואים הומוולדס, נלך אליהם בקיצור. כן. Explain that you're friendly. כן. בפאבים תל אביבים זה לא היה עובד. כן. אז נכנענו מנסות להגדיל את הפונט. כן, הפסקתי לנסות. בוא נקפוץ לסטור ואחרי זה תראה אם אתה יכול לקרוא עוד איפשהו. אוקיי, יש לנו עוד אנשי צוות. בקאפ בטרי, שזה נחמד. מיינד קונטרול שאנחנו לא יכולים לקנות, כי יש לנו יותר מדי מערכות. תיקונים, דרונס שאנחנו רוצים לקנות. כן, יש פה רק שניים. טוב, אז תיקונים ו... ואיש צוות? איש צוות, כן, מי אבל? הם לא אנשי צוות מעניינים, אבל... כן, אבל אנג'י, נראה לי שזה... מקסימום נחליף אותו אחר כך. הוא קוראים לו נוטש. הבנתי, יש לך חיבה הזה לזה. סבבה. לא, אתה יודע שזה נוטש. כן, זאת נוטש? כן, הוא תמך בקיקסטארטר שלהם, וקיבל איש על שמו. זה מקסים. שנייה, אני מחפש בינתיים איך להגדיל את הטקסט. אז אני קונה את נוטש. סבבה. הוא גם מאוד טוב במערכות נשק, אבל גם האיש שלנו מאוד טוב במערכות נשק, אז אני אשים את אלה מהכישורים המיוחדים שלו, ואשים אותו על החיישנים. Pressing plus minus will increase and decrease the font size of event text. אבל זה מה שעשיתי. טוב. אני קופץ לאן? רגע, איך אני אעשה את זה? ככה, ככה, ככה? או שיש יותר משלוש? רגע, שוב, לא הסתכלתי, סליחה. 1, 2, 3, 4. כן, נשמע. יש לך 1, 2, 3, 4. יש לך 4 בערך. טוב, we'll go for it. יאללה. זה לא עבד, אתה ראית? וואו. מינוס זה מה שמגדיל את הפונט. כן, כי זה הגיוני. מה? מינוס מגדיל? כאילו עשית פלוס וזה הקטין את זה יותר? כן, זה מה שאני לחץ עליו כל הזמן, בניסיון להגדיל את הפונט, כי זה נראה לי הגיוני שזה מה שזה עושה. טוב, מה אתם אומרים? מה אתה אומר? ניתן להם פיול? אני אומרים לתת להם פיול, כן. זה בדרך כלל נותן פרסים. אתה רואה? כן, טוב, סבבה. הידד. אני חושב שבשלב הזה אנחנו כבר לקראת סוף סקטור, איזה אנחנו? סקטור 3? כדאי שיהיה לנו עוד נשק. כדאי מאוד, האמת. לא הייתה לנו הזדמנות לעוד נשק. נכון, זאת בעיה. גם בסטור, כאילו באף סטור שאמרנו לא היה עוד נשק ובאף איבנט... היה בסטור הראשון ידעתי, שהיינו עניים מדי. טוב, אבל לא היה לנו כלום שם. אוקיי, אנחנו יכולים... אתם תודה לנו את השיפס דאטה סטור? לא, זה רק נותן לך מיפוי של המערכת הנוכחית. אבל לפעמים זה נותן לך מיפוי של המערכת הבאה. אם אתה לקראת הסוף, אז לפעמים הוא נותן לך מיפוי של המערכת הבאה. אמנם. אוקיי, זה יכול להיות שימושי. זה גם יכול כמובן להפעיל את החללית, כן? עושים? כן, יאללה, לך על זה. הפענו אותו. ראוי להגיד שבגלל שזה אוטומטד דרון, אנחנו לא יכולים לשלוח לשם בורדינג פארטי. אנחנו יכולים, זה מאוד לא מומלץ. כן, אין... הבורדינג פארטי לא כזה מתפקד טוב בלי חמצן. אלא אם כן זה לניוס. אתה חושב על מה שאני חושב, דני? אפשר, כן. אוקיי, הוא יורה עלינו טילים. אתה רוצה להפעיל דרון אולי? הוא יורה עלינו טילים. אתה רוצה להפעיל דרון אולי? לא. סתם, אני אפעיל דרון עוד שנייה. אני צריך להוריד זה. פיו, פיו! אתה יורה על האנשים שלנו. אוקיי. אני רק נותן להם את הכל ואז אני אשלח אותם משם. לגיטימי. זה האמת יתרון נחמד של הלניוס. כן, לא חשבתי על זה אף פעם, על הקטע הזה, שבכל עושה את הדבר הזה. כן. אבל כמה זה לוקח להם יותר את המערכת הזאת? או, יש לך עוד טענות, נראה אותך נלחם בוואקום. טוב, אני פשוט כאילו שולח אותם משם, ומרוקן את מה ש... אני לא מאמין שהחיית הזאת שנייה מתפוצצת ואתה עדיין מפספס. אתה פשוט כושל. אוי, הוא החזיר אותם לחדרים הלא נכונים. כאילו שאמרתי... כן, עשיתי סייב. ועכשיו נעשה סייב. מה שבא לי לעשות לו סקוויש למנטיס הזה? לא! אני אוהב את המנטיס הזה. כן, יש לנו שתי קביצות.
בוודאי שיש לנו שתי קפיצות, אמרתי שיש לנו מספיק. אני מצטער, אני עדיין, זה עדיין קסם בעיניי מה שאתה עושה. אתה לא יכול לפקפק בי בזה. אוקיי, קיבלנו דברים. אוקיי, תודה. קראנו את הטקסט משהו משהו מנטיס, קיבלנו דברים. ידה, ידה, סטאף. אוקיי. בטח. סטורג' קש, כן, אנחנו רוצים סטורג' קש. אנחנו רוצים להרוג. אוקיי, זאת חיים קצת יותר מחומשת. היא הרתה לנו גם הקינג, לא? יש מצב, כן. מה, שוב נעשה את הקטע הזה עם עם הלנטיס? כבדומני. אוקיי, אז יתנו על החיישנים. זה לא הדבר הכי חכם שאפשר לעשות. זה אנדרסטייטמנט. בוא נשלח הקינג על הכלי נשק שלהם. יופ. אפילו שהם לא היו חודרים אותנו בחיים. כן. טוב, אין לנו כל כך מה לדאוג מהם, ככל הנראה. כן. אני לא יודע, טוב, סבבה. הם לא יחדרו אותנו בחיים, מאותה סיבה שאלה הכותבים לא יכולים. עם שני מגינים, והלייזר שלהם שעושה נזק אחד, הביב ופן הנוסף להם לעולם לא יוכל לעבור את המגן שלנו. כן. כן. רק תזכור לא לראות על האנשים הנחמדים שלנו. לא, אני רואה רק על הכלי נשק. האנשים הנחמדים שלנו יפתו להם את המגינים, ועוד שני נשגר אותם שם. כן. כשאחרית לא תתפוצץ שם בפנים. ואוקיי. יפה מאוד. כל הכבוד לצהל. אני ממש אוהב את הקטע הזה שכאילו, אני ממש אפילו לא חשבתי שעדיין עושה בורדינג פוטי ממש טוב לדרונס. בוודאי! אני איכשהו לא הקלתי את זה עד עכשיו. heavy iron. נחמד, לא מה שקיוויתי, אבל אוקיי. Okay. אבל beggars can be choosers, בואו נשדר את המערכת נשק בינתיים. כן. כדי שנוכל לראות עם עוד משהו חוץ מהלייזר. ו-next sector. אוקיי, יש לנו שני הומוורדס, או של הסלאג או של הזולטן. הזולטן יותר נחמדים. הסלאג זה כל הזמן בתוך נבולה, שזה ג'יפה, כי זה בגלל שזה סקטור שלם שהוא נבולה, אז הוא גם לא מייט את הרבלס. לפי דעתי דרך לזולטן, לא? כי גם אין לנו שום איזשהו קווסט להרוויח מהסלאגים, נכון? אלא אם כן הסטייסיס פוד... אני לא חושב, אוקיי. אני אבדוק את זה. אני גם חושב שזה ארוק. אתה הולך לרמות, דני? לא, חס וחלילה, לעולם לא. מה פתאום, אוקיי. אני לא יודע מה אתה אומר. אבל אני הולך בכל מקרה לעצור את ההקלטה. אנחנו לא הולכים לרמות בזמן הזה, אבל אני הולך לעצור את ההקלטה לשנייה כדי שישמור לי את הסרטונים שלו עכשיו. טוב. אוקיי, חזרנו להקלטה. כן, לא עשינו שום דבר. לא בלכנו שום דבר בזמן הזה, והחלטנו ללכת לזולטן הומוולד. סתם ככה, בלי שום סיבה. בלי שום סיבה. אנחנו אוהבים יותר את הצבע הירוק. נכון, ירוק זה טוב, ירוק זה ידידותי. אפשר לחצות את הכביש. וואו, יש הרבה נבולה. וואו. זה נראה כאילו יש לכלוך על המפה. הנה, מישהו נשפח טרופית על הצד הזה. קפצנו? טוב. איזה יופי, דרון. דרון, הם כאילו ממש ממש לא רוצים להשתמש באנשי צוות בבורדינג פוטי הרגיל שלנו. זה דרון ממש חמוש, אבל... כן. כן. טוב, הדבר הרגיל. אתה לא שמח שעשינו בורדינג סאבסיסטם? אני די שמח. אני... אוקיי, הוא... טוב, ממש כאילו... יייקס! אוי, יש לנו גם אבי איון. למחנו לראות באבי איון שלנו. כן, זה יופי טופי. כן. אני לא יודע אם נשאר שם את האנשים. אתה יכול... לא משנה. Problem solved. אז תחזיר אותו למערכת נשק. כי שכחתי שיש לנו את האבי איון, ותכלס כאילו אם יש לנו את האבי איון, אז אנחנו די מסודרים. אז תחזיר אותו למערכת נשק, שהוא יוכל לתמוך ולחזק וגם להגדיל את האיבייז'ין. יופי. האיבייז'ין שלי מפספס. כן. כרגע הוא לא תרומה מכרעת לשדה הקרב. לא, הוא נתחיל את המנועים פעם אחת. יפה מאוד. טוב, זה היה די זריז. הרבה סקראפ. כן, ממש הרבה סקראפ. ויש לנו סטור. סטור! נשק! נשק שהוא לא אבי איון. כן. נשק, נשק, נשק! אוקיי, בקאפ DNA בנק, ששומר את הקלון סטורג' אפילו עם המערכת הרוסה, אבל אין לנו מספיק מקום למערכות. פייג' 2. טאו! אני אוהב סלאגים בתור טייסים. נכון, האמת שהם נחמדים. אחד הכוחות הנחמדים שלהם זה שהם יכולים להראות איפה יש אנשים בספינת אויב, גם אם אין לך סנסורים, שזה אומר או בנביולה, או אם פשוט לא שדרגת מספיק, כמונו. אז תראה, קודם כל בוא נתקן, ונקנה דרונס. כן. ודלק. כן.
אנחנו יכולים לקנות את זה, את הדיפנס דורן 2. שהוא נחמד כי הוא גם יכול ליירט לייזרים. כן. אנחנו יכולים לקנות אותו ואיש צוות. יש לנו מספיק לשניהם? אין לנו מספיק. כן. 74-45, כן. לא, 74-45 זה 105. אוי! כשל חיבור! איזה מזל שאנחנו בפרק ביאל לך. אז מה, אז נקנת דיפנס דורן רק 2 או סלאג? אין לנו שום דבר למכור. אנחנו יכולים לקנות את דיפנס 1 בשביל לקנות דיפנס 2. לא, הקטע של דיפנס 1 יכול להיות שימושי זה, אולי נמכור את הבורדינג דרום? נמכור את הבורדינג. היה צליל של משהו שנפל. הסיכויי ההצלחה שלנו. כן, בוא נגיד שזה מה שזה היה. כן. אוקיי, יש לנו סלאג, נעשה את הסלאג טייס, כי אני אוהב שהסלאגים טייסים. כן, זה נחמד. ואת האיש הזה ניקח למערכת דלתות. שאנחנו ממש כאילו יכולים לזרוק. איך היה למערכת דלתות בכלל לשים איש, זה מאוד... אנחנו די משופצרים. כן, והייתי רוצה לשדרג את הדרון קונטרול. בשביל... לדפנס 2, כן, בטח, ודאי. אפילו שבלי עוד אנרגיה זה יהיה קצת בעייתי, אבל... כן, אבל נוכל להעביר מהאיון אליו, וזה יהיה בסדר. כן, אפשר להוריד חמצן. איזה דבר שגוי להגיד ב-FTL, יהיה בסדר. מה כבר יכול לקרות? מה כבר יכול לקרות? אתה יכול לעשות מסלול מאוד ארוך אם אתה רוצה, כי... אבל אני מעדיף לעשות אותו דרך הנבולה, כן, אז נראה את כמה שם... לא, זה לא סותר, הנבולה היא קרוב להתקדם ממש לאט. אז נתחיל מלמעלה? כן. אני יודע שלא ספרתי קפיצות מהמרחק הזה, אבל אני גם לא מתחשב בנבולות. רגע, רגע, רגע. לפני האטקדם. אני פשוט הולך לזה אוטומטית. Hear them out? Hear them out. וואו, זה היה היסוס. אוקיי, אני לא באמת קורא את זה, כן, אין לי כוח. נקסט, נקסט. קווסט מרקר, יופי. They transmit coordinates of their so-called brethren. אוקיי. יופי, יופי, יופי. נהיה לך קווסט או לדיסטרס? עדיף שנתחיל מהדיסטרס ונרד לקווסט ומשם לנביולה. 1, 2, 3, יהיה לנו מספיק? טוב, אוקיי. כן, בטח שלא. אני דני ספרנה. promise to help, who cares? אוקיי. אוקיי. נחמד. ריפר? בזה? כן, זה שיהיה. וואו. וואו. וואו, זה היה שימושי. וואו, אני משתרק את הריאקטור. כן. ומה אתה אומר, נשדרג עוד משהו? לא, נשמור את זה, אולי יחנות או משהו. אני חושב שכדאי שבאיזשהו שלב נשדרג גם את המנוע. כן, בדרך כלל אני שומר את זה רק לבוס, את השדרוג של המנוע, ותכף זה טעות, כי אוויז'ן זה טוב. וואו! זה התקדמות של הקווסט. כן. וואו, איזה יופי. אני ממש מקווה שלא פספסנו באחד המסלולים את הרוק הומוורלד. כן, כן, כן. לא שאנחנו יודעים שהרוק הומוורלד זה מה שצריך לשים את הקווסט הזה. אבל גם מגיעים לשם, צריך להגיע ל... קפיצה נכונה ברוק הומוורלד, הסיכויים להצליח את הקווסט הזה מאוד מאוד נמוכים, אם זו הייתה הפעם הראשונה שנצליח אותו תהיה במסגרת ההקלטה הזאת, אז זה כאילו... זה גורל. אם לא היה לי תינוק ישן בבית, הייתם שומעים את הזעקות עושר שלי, אבל קודם כל שנצליח. כן? אני מאמין שאתה אבא. כן, בטח. אף אחד לא מאמין. התאפיסו זה, די אוקית. אמייזינג! כן. כן. קיבלנו איש צוות חדש. greetings, I appear to be in your debt. My people isolated themselves a long time ago, but perhaps it's time to re-establish a connection. There's a hidden wormhole near the rock homeworlds. ככה אנחנו יודעים את זה, כי... כן, כן. Perhaps you can take me there, so I can... האמת שכבר לחלק הזה של הקווסט הגעתי בעבר. וואלה. אוקיי, אבל אנחנו צריכים לפטר מישהו. אז נזרוק את ה... אותי? נזרוק את האיש צוות החד... זה ירגיש בזבוז, אבל... מה, את סלאגי? מה, אולי את... אולי את נוטש? לא, אבל יש לו מלא בנשק. רגע, אבל גם לזה החדש... גם לזה יש מלא בנשק. בוא נזרוק את נוטש. אז בוא נזרוק את נוטש. ומי על הנשק? שוורץ על הנשק? אנחנו יכולים להעביר אותו לחיישנים נניח? הישות ההיברידית שוורץ. הישות ההיברידית שוורץ. ונחכה שחמצן בחדר, ואז נשאר לשם את הדבר הזה. הגוש קריסטלים. רגע, מה זה הדבר הכחול הזה? לוקדאון. לוקדאון פאוור, אקטיבט אין קרו בוקס. מה זה אומר? אני לא זוכר, עבר הרבה זמן. כאילו, פעם הכנה שקיבלתי אותו, היה באיזשהו רן מקרי שעשיתי עוד ב-FTL הלא-אדוונסט.
אוקיי. אני לא באמת זוכר. טוב, מתישהו יפלשו אלינו ונגלה. טוב, נקפוץ ולא נחכה שזה, שזה ייתן. כן, כן. ונגיע לקווסט. זה אתה כאילו סתם התקלות. אה, אוקיי, התמלא לו הכוח. We found you, you're not getting away this time. אוקיי. Attempt to hail them? אוקיי. אוקיי. I can't imagine there's anything you could say that will save you. The rebellion must destroy those that are still loyal to the obsolete federation. Perhaps there could be a reconciliation. בוא ננסה להיות נחמדים. Your beliefs are divided, unity is the only option? או זה? או reconciliation of... כן. זה? אני אומר זה. הרי אנחנו מדברים על הראשון, כן? נוודא שאין כאן איזה לגו משהו. כן, הראשון. You think they could end anyway but war? רגע. אוקיי, עכשיו כאילו אני מרגיש שונאים, כי בטח אמרו לנו את זה בסקטור ההוא ולא קראנו. נכון. לא, זהו, הסיבה שאמרתי על ההוא, כי אני חושב שהם היו פציפיסטים או משהו כזה, ויכול להיות שזה מבחן או משהו. השני? אהה! בום. זולטן שילד. וואו. שייני. מה זה איף? אין לנו את הסטייסיס פה. וואו. שואו, הייתי בפאניקה של זה לנו כמו הסטייסיס פה. אוקיי, זולטן שילד. וואו, איזה חינוק. הוא כאילו סופג אקסטרה יריות בתחילת כל קרב, זה נפלא הדבר הזה. טוב, ממש רוצה לראות מה זה עושה, נכון? כן, אני קליק טו לוק דאון לרום אוף ספיישל פאוור. אוקיי. אוקיי. זה... הוא הטיז עליו קצף. אני חושב שזה זה, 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 זה הקלקר הזה שיש תמיד בריזות, לא? כן. אוקיי. טוב. אז לוקטר זה בעצם שהוא הורז אותנו למשלוח. כן. סבבה, טוב לדעת. אוקיי, פלזמה סטורם כמובן. אנחנו יכולים לסרש סקיור דה פיול סופליי, או סקיור דה אמיונישן, או לד דם ליב לקרגו אופינג הזה. אנחנו צריכים דלק, אנחנו גם צריכים תחמושת, כי אנחנו צריכים נשק. אני רק רוצה לציין שעוד פעם, במקום לחבות את המערכת הקינג, זה חיבה לנו את החמצן. כן. חמצן. אוקיי, כן. סליחה. אני לא יודע. תראה, אני שונא קרבות באיונסטורם, הם מעצבנים. מצד שני, לא, אבל אני לא חושב שזה קרב, נראה שפשוט ייתנו או פיול או נשק. לא. לפי דעתי, אם תרדוף אחרי אחד מהם, יהיה לך קרב. אחרי את מה הטעם באיונסטורם. אז פיול. אתה הולך, אנחנו הולכים לנסות את זה? יאללה. אין הרבה פיול. כן, קרב. זה היה צפי. Hopefully you can leave the ship in one piece. אוקיי, אנחנו לא צריכים hacking. אוקיי, אז אני מציע גם אולי להוריד את המג... יש להם לייזר אחד, הם לא הולכים לעשות לנו כלום. יש להם גם שני בני אדם. טוב, בוא נשתגר לשם. כן, אבל we can just kill them, יהיה בסדר. פיו, פיו, פיו. אתה יורה על איפה שאנחנו נמצאים? אני יורה איון, זה יהיה בסדר. פספסתי את הקטע הזה. זה ממש לא הכרחי, אנחנו ננצח עוד שנייה. אז יש לנו איך למות, בסדר, יש לנו כולם פסיליטי. להפך, עכשיו מבחינתי יש למות. כל פעם שוכח את זה. אני לא רגיל, אני בדרך כלל לא משחק עם קלונינג. סו מין. סקוויש! אוי! קלונינג עזף! וואו. טוב שהוא מטריע על זה באדום. המשחק היה יכול להיות מניאק ולא להגיד לך את זה. כן, וואו, זה היה קרוב. היה ממש קרוב. טוב, זה היה... זה היה נחמד. אין לנו חמצן, כן. עכשיו יש לנו חמצן, וקיבלנו דלק, נמשיך... לא יודע, אם נטוס לפה... 1, 2, 3, 4, 5, טוב. כאילו, תראה... אנחנו יכולים להספיק להגיע, אבל בסדר, אמרנו. כן, סליחה, אני לא חיכיתי להקשיב למה שאתה... בעצם. יש שם שני רוקס, וואו, זה מלא נשק. וטים, שים דפנס דרון. דפנס דרון במקום ה-AV איון? יש לו כן. אוקיי, ושני רוקס, בוא נעשה... ויש להם מדביי. כן, והוא ימות לנו כי הוא בחצי כוח. בסדר, יש כולנו פסיליטי. כן, אבל יש להם מדביי. אז... אוקיי, בוא נתחיל ונטר להם את הכלי נשק. ונסה להם נטר להם את המדביי. אם צריך לנטר להם את המדביי, נשלח לשם אנשים. אוקיי.
היופי הוא בזה שאם אתה מנטרל את המדביי ואתה שולח עכשיו אנשים, אז הם כמובן לא יכולים לתקן את המדביי, כי הם עסוקים בלהילחם בך, שזה נחמד. אני מסביר לסופים. לא, כן, אני אומר שאתה מסביר נכון. אוקיי, אז המדביי ארוס, עכשיו אנחנו יכולים לשלוח לשם אנשים. אבל נגיד. ובמקביל ננסה לנטרל את הכלי נשק. אתה לא מעריך את המאמץ שאני עושה בשביל לא להשתעל לתוך המיקרופון? נכון, אני לא. אוקיי, רק רציתי לוודא. ומת לנו הרוק, והוא הולך לחזור עוד שנייה, כאילו שניהם ימותו לנו. כן, שניהם מתו לנו. פייר דה לייזר! אוי, עכשיו אני בדילמה, אני הולך להרוס להם את החיילית עוד מעט. כן. אוקיי. הרוק חזר, שלח אותו, שלח אותו מהר! וואו, הם הספיקו להתרפא די הרבה. מה? אין לנו איך לשלוח אותו. שיט, זה לא ייגמר טוב. לא, הנה, אנחנו הורגים עכשיו אחד. אוקיי, סבב. לא, לא סבב. אוקיי, כן, זכנו להרוג אחד. הספק, לא הרוג אחד. אבל עכשיו הוא יתקן את הזה, ואם... לא, מה פתאום? החיים לא. אבל כדי שלא נראה. ויש עכשיו את המנטיס. נם נם נם. כאילו, המנטיס והרוק הזה עכשיו חוו מוות משהו כמו 4-5 פעמים. כן. אנחנו כל כך אדישים לסבלם של אנשי הצוות שלנו, שזה פשוט עצום. הכל בשביל עוד קצת סקרפ מזה שאנחנו לא הורגים להם את הצוות. לגמרי. נשמע כמו דילי טוב. אני ממש מרגיש כמו בן אדם נורא אחרי שאני משחק בזה איתך. אתה בן אדם נורא אידר ווי. זה נכון, אבל אני מרגיש נורא. בדרך כלל אני סבבה עם זה שאני נורא. אוקיי. אוקיי. רגע, רגע, זה יכול לגרום לנו לאבד איש צוות, לפי דעתי. כי הם רואים, and receive your just desserts. Leave. אנחנו לא אמיצים? לא. אשכרה רשום desserts בזה, בתיאור של האירוע. זה לפי דעתי מבחן להאם אתה קורא את האיבנט או לא. טוב, נו. מה, לרוב היינו אמיצים. פה אין כלום. תראה כמה סקראפ יש לנו, כולנו בריאים. לפי דעתי בטוח ניצחנו. פה גם אין כלום, וואו. טוב, רק נחזור לסקטור הזה ונראה, ונראה. אנחנו תכף... עדיין כדי שנתקן, כי בטח יהיה סטור ממש על תחילת הסקטור הבא. גם פה אין כלום, אוקיי. טוב. אז מה שאנחנו יכולים זה בעצם לקפוץ לסקטור הבא, שהוא סיביליאן סקטור, ואת זה נמשיך מחר. כן. סבבה. כאילו אני חושב. או מחר, או מחרתיים, בתקווה לא ימחק לי הסייב, כי פעם קודמת שאמרתי שנמשיך את המשחק בפעם הבאה, אז נמחק לי הסייב. עברת מחשב אז, לא? כן, אבל הוא שמר לי את כל ההגדרות, אתה יודע, Cloud Saving וכזה, של סטים, הוא שמר לי את כל ההגדרות וכל הדברים, וכל מה שסטי לא אנלוק, רק לא שמר לי את השמירה. בסדר, אבל פה אתה עכשיו על אותו מחשב, אני מאמין שיהיה בסדר. נקווה טוב, אז טוב, אז... פעם הבאה אנחנו הולכים לעבור את 4 הסקטורים האחרונים, או לא יודע, סקטור אחד או שניים עד שתמות מוות נוראי. וזהו, תודה שהייתם איתנו. תודה. אכלו לנו בהצלחה. בעתיד. יאללה, עוצר, אני עוצר את ההקלטה. סבבה.